אנחנו מדגים עכשיו שימוש במערכת מציאות רבודה של סימג'ין. אנחנו בעצם משתמשים בשלושה דברים שקיבלנו מתא. אחד זה החלקים הפיזיים של מכלול מערכת דלק, המודל עצמו שהוא מודל תלת-ממדי שהתקבל מטים סנטר, והוראות ייצור שגם התקבלו מטים סנטר. שלושת האלמנטים האלה הם בעצם ישמשו אותנו כרגע בהדגמה. המערכת כוללת, כמו שאתם רואים, טאבלט שמונח על חצובה כדי לשחרר את הידיים של המפעיל, שהוא צופה למשטח שבו נמצא הרכיב הפיזי. ועכשיו אנחנו בעצם נדגים תהליך הרכבה. לחץ סטארט יאללה. אוקיי, בשלב הראשון המערכת סורקת את המשטח, מזהה את הרכיב. אנחנו נראה לכם פה ולידציה של הרכיב עצמו, של הלוח עצמו, בדיקת תקינות כמו שהגדרנו אותה, תלחץ. אוקיי, שלב זה אנחנו רואים שהלוח תקין. עכשיו נדמה תקלה. אנחנו מורידים רכיב בעצם מהלוח. אוקיי, לוח לא תקין. נחזיר את הרכיב. אוקיי, נצא אותם בדיקת תקינות. מצוין, הרכיב תקין. עכשיו בעצם נמשיך בתהליך ההרכבה. אנחנו רואים פה אנימציה של איך החלקים השונים אמורים להיכנס למקום שלהם. אוקיי, יש לנו הוראות ייצור עבור כל שלב. אפשר לראות אותם בצד ואפשר להגדיל אותם עבור כל המסך. אוקיי, הוראות ייצור רלוונטיות עבור השלב הספציפי, תסגור את זה. אוקיי, בואו נמשיך. תניח את החלק הראשון במקום שלו. אוקיי, בואו נוודא ולידציה שהחלק הונח תקין. מצוין. אתם רואים החלק האדום צבוע, החלק הראשון צבוע בירוק הוא תקין. החלק השני המערכת עוד לא זיהתה אותו, הוא צבוע באדום. לא תקין. אוקיי. עכשיו גם החלק השני נצבע בירוק, זאת אומרת שמבחינתנו השלב הזה בוצע באופן תקין. בואו נהפוך רק את הרכיב השני, לראות הרכבה שגויה. נבצע עוד פעם ולידציה. ואנחנו רואים שהמערכת זיהתה שהוא רכב שקוי. בואו נחזיר אותו למצב המקורי. ונמשיך בתהליך ההרכבה. צובב טיפה בעצם נעשה את זה בסוף. בואו נעבור לשלב הבא. אנחנו פה רואים הרכבה של מכלול עם סימולציה של הכלי שבו אמורים להשתמש. מראים את הסימולציה של הכלי על רכיב אחד, ואחרי זה בעצם כל הברגים נכנסים אוטומטית למקום. עכשיו אנחנו מבצעים הרכבה של החלק בפועל. מצוין, רואים שהם יושבים אחד על השני. תפתח שנייה בבקשה את הוראות הייצור שלהם. גם פה יש לנו את הוראות הייצור הרלוונטיות לשלב. תסגור את הוראות הייצור. אוקיי. עכשיו הוראות ייצור של שלב אחרון. תראה את הדפדוף. אוקיי. גם פה כמובן אפשר להעביר למסך מלא. להעביר למסך מלא שנראה. אם רוצים להתעמק יותר בהוראות הייצור. מצוין. ותסגור. מצוין. עכשיו אנחנו רואים את האנימציה של תהליך ההרכבה, כולל המברג המתאים שאמור לסייע לנו בהרכבת החלק. עכשיו היה להרכיב את החלק הפיזי במקום. מצוין, בואו נבצע ולידציה. מעולה, ולידציה עברה באופן תקין. בואו נסמלץ את הקלה, תזיז את החלק טיפה. נעצרנו בשלב שבו אנחנו מראים את הוורטיפיקציה על החלק האחרון. חבר'ה, תזיז את החלק. אוקיי, עכשיו אנחנו מסמלצים הרכבה לא תקינה. תבצע עוד פעם וריפיקציה. מצוין. רואים שהרכבה לא תקינה, נחזיר אותה למקום. ונראה שהרכבה כן תקינה, מעולה. תחזור אחורה בשלבים. אוקיי.
אנחנו יכולים בכל שלב לחזור אחורה או קדימה בתהליכי הרכבה. קדימה. אוקיי. מעולה. בואו תסובב את זה. אנחנו יכולים בכל שלב לסובב את משטח העבודה כאשר אתם רואים האנימציה של המודל מסתובבת ביחד איתו. סובב לנו מעט לצד שני. אוקיי. בואו נעביר שלב גם תוך כדי, אין שום בעיה לראות את הרכיב מכל הכיוונים. מצוין, תחזיר. בסדר גמור. בואו, אפשר גם לשחק, להזיז את האייפד, תוריד את האייפד מהסטנד שלו ולראות לזוז עם המכלול. אוקיי, מצוין, לראות אותו מכל מרחק. בסדר גמור.